למה לא אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי? עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ, אל ייתן למוט רגליך, אל ינום שומרך. הנה לא ינום לא ישן שומר ישראל, השם שומרך, השם צילך, על יד ימינך. יומם השמש לא יכה כף ירח, בלילה עד השם ישמורך מכל רע. ישמור את נפשך, עד השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם.